האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. רומניה הצטרפה לאזור שיינגן ב-31 במרץ, אך רק עם הגבולות האוויריים והימיים. ב-17 נמלי התעופה הבינלאומיים וב-4 נמלי הים השחור, החל מיום ראשון שעבר, אין עוד בדיקה של מסמכי הנסיעה של המגיעים או היוצאים ממדינה באזור התנועה החופשית. בכל זאת המשטרה רשאית לאתר מבוקשים, להקפיד על כללי ליווי של קטינים ולהתמודד עם הגירה וסחר בבני אדם. המסלולים היבשתיים נשארים מחוץ לאזור שיינגן, בשל וטו של אוסטריה, המופעל בעיקר עקב שיקולים אלקטורליים פנימיים. מבריסל, הנציבות האירופית נתנה הבטחות כי תעשה מאמצים מרבים כדי לקבל החלטה חיובית גם לגבי חבירה בגבולות היבשתיים השנה. ברומניה, מהפוליטיקאים ועד לאזרחים הרגילים, הכניסה, גם אם חלקית, לאזור התנועה החופשית, התקבלה בברכה. ראש הממשלה הסוציאל דמוקרטי מרצ'ל צ'ולאקום הצהיר כי לממשלה יש תוכנית ברורה ומוצקה לחבירה מלאה עד לסוף שנת 2024. פרספקטיבה זו תלויה בין היתר בהתפתחויות ובנסיבות הפוליטיות החיצוניות שאינן בתחום התערבותה הדיפלומטית של רומניה, אמר שר הפנים קטלין פרדויו. יום השנה ה-20 לחבירת רומניה לנאטו, כמו גם יום השנה ה-75 לייסוד הברית הצפון-אטלנטית, צוין ביום שלישי בבוקרשט באמצעות פגישה משותפת חגיגית של שני בתי הפרלמנט. הצירים והסנטורים אימצו הצהרה שבה הם מדגישים כי חברותה של רומניה בברית מהווה ערובה להגנה על האזרחים, הדמוקרטיה וחירויות הפרט. נשיא הסנאט ומנהיג המפלגה הלאומית ליברלית, ניקולאי צ'וקה, בדרגת אלוף במילואים, העריך שב-20 השנים שחלפו מאז החבירה, הצליחה רומניה להפוך לחברת מפתח בנאטו. עבור רומניה, הכניסה לברית היוותה מימוש של שאיפה היסטורית וציווי ביטחוני, קבע שרת החוץ, לומיניצה אודובסקו, שהצגה את רומניה בבריסל, ברואים שהוקדשו ל-75 שנות קיומה של נאטו. סקר שנערך על ידי המכון הרומני להערכה ואסטרטגיה מגלה כי למעלה מ-80% מהרומנים סבורים שחבירתה של המדינה לנאטו הייתה דבר טוב וכי בעלות הברית יגנו על רומניה במקרה של תוקפנות. פגישת עבודה בנושא סדרי העדיפויות של האיחוד האירופי בחמש השנים הבאות התקיימה בבוקרשט השבוע. הפגישה, בהשתתפות ראשי ממשלות בלגיה, הונגריה וקרואטיה, אורחה על ידי נשיא רומניה קלאוס יוהניס, יחד עם נשיא המועצה האירופית שארל מישל. כולם ניתחו את הפעולות להשגת המטרות המשותפות של חיזוק הפרופיל של האיחוד, תהליך שלפי דבריו של הנשיא יוהניס, רומניה יכולה לתרום לו באופן משמעותי. בשנה שעברה החל האיחוד האירופי בתהליך של הגדרת סדרי העדיפויות האסטרטגיים שלו, שבין הנושאים נכללים ביטחון והגנה, התרחבות, חוסן ותחרותיות, אנרגיה או הגירה. האג'נדה האסטרטגית למחזור המוסדי הבא, 2024-2029, אמורה לקבל את אישורה של המועצה האירופית בפגישה המתוכננת לסוף חודש יוני. כדי להעלות את המודעות לסיכוני אבטחת סייבר, השיק המנהל הלאומי לאבטחת סייבר בבוקרשט ביום שני, מדריך שנועד לעזור לתושבי רומניה לזהות תכנים שעברו זיוף עמוק, דיפ פייק. המדריך מכיל מידע מפורט על המשמעות של זיוף עמוק, תהליך הכנתו וכיצד לזהות תכנים מסוג זה. המדריך, שזמין באתר dnsc.ro, גם מלמד אזרחים מה לעשות במידה והם נופלים קורבן לזיוף עמוק. המנהל הלאומי להבטחת סייבר מפנה את תשומת הלב לעובדה שהשנה ברומניה מתקיימים כל 4 סוגי הבחירות, והתחום הדיגיטלי יכול להפוך לשטח מורכב של מאבק אידיאולוגי וטכנולוגיות זיוף עמוק, המסוגלות לשחזר באופן כמעט מושלם תוכן ויזואלי וקולות, יכול להשפיע באופן משמעותי על דעתם והצבעתם של הבוחרים. הבנק המרכזי של רומניה החליט ביום חמישי להשאיר את ריבית הפריים על 7% לשנה, ללא שינוי למשך שנה ו4 חודשים. בו כן ישמרו רמות הריבית שבהן בנקים מסחרים יכולים ללוות מהבנק המרכזי של רומניה, ואלו שהם מקבלים כאשר הם מחזיקים כסף בפקדונות בבנק המרכזי. על פי תחזיות הבנק המרכזי, שיעור האינפלציה השנתי עלה בינואר ל-7.41%, אך ירד בפברואר ל-7.23%. על פי הערכות הנוכחיות, האינפלציה תמשיך לרדת, אך בספק של אי-וודאויות וסיכונים,
הנובעים מהצעדים הפיסקליים שהופעלו לאחרונה לתמיכה בתהליך איחוד התקציבים, כמו גם מתקרת התוספת המסחרית על מוצרי מזון בסיסיים. המלחמה באוקראינה, הסכסוך במזרח התיכון וההתפתחויות הכלכליות באירופה, במיוחד בגרמניה, יגרמו גם הם לאי-וודאויות וסיכונים בעניין התפתחויות האינפלציה בטווח הבינוני.